חיכיתי מאוד להגיע. אני ממש מוצף לגמרי. אני באמת צריך עזרה, ממש צריך. אני מבין שאתה צריך עזרה, אני לא בטוח שאתה יודע מה אנחנו עושים פה עכשיו. אני מזכיר, אני נועם, אמור לראיין אותך באיזשהו תהליך של קבלה לעזרה. אני עוד לא אוכל לעזור לך, ככה זה צריך טיפול, ואני מניח שאתה בא בשביל לקבל את העזרה. כאן אנחנו ככה קצת נדבר על דברים בגדול, ניתן איזושהי תמונה בשבילי, בשביל הצוות שאחרי זה יחליט איך הכי טוב לעזור לך. אנחנו נהיה ככה איזה שבוע בכמה משפטים ככה, בשביל מה בעצם באת, ואז נצטרך לשאול כל מיני שאלות כלליות, מעצבנות יותר, מעצבנות פחות, אני טיפה ארשום, אבל אני איתך. היום אני לא יודע בדיוק מאיפה להתחיל את הסיפור שלי. אני הגעתי למצב שאני כבר לא יכול להמשיך יותר. פשוט לא יכול להמשיך יותר. הראש שלי בסחרור של מחשבות. אני כל הזמן חושב שלילי, אני רואה שחור. ואם לא הבן שלי בן 11, אני לא רואה טעם לחיי. הסיבה היחידה שאני ככה עוד מתפקד זה באמת בשביל להיות שם בשבילו. מעבר לזה אין שום משמעות. אבל בוא אני אספר לך אתן את הסיפור שלי מההתחלה. אני בעיקרון נולדתי באמריקה. כמה אתה? נולדתי הייתי בן 0. וכמה אתה היום? היום אני בן 48. 48 באמריקה? כשהייתי בן 7, אמא שלי פתאום נעלמה. וזה היה באמריקה? זה היה באמריקה. ואחרי שנעלמה, זה היה לי כל מיני שאלות, אבל לא קיבלנו עליהם אף פעם תשובה בהירה. לגבי איפה אמא נעלמה. אז אבא שלי החליט לחזור לארץ. איכשהו בגיל 11 הבנו שאמא מתה. ולא רק שהיא מתה, אלא היא התאבדה. הבנו זה ילדים. כן. אנחנו לא הנחנו לאבא שלי וגם את דודה שלי. החלטנו להעמיד אותה ככה מול השאלה בצורה נוקבת, ובסופו של דבר זה מה שהתברר. וזה היה כשאתה היית בגיל 11? זה היה כשאני הייתי בגיל 7, והבירור היה כשהייתי בן 11. והאחים שלך היו אז בעצם האח הכי קטן שלך? בן 5. וכולכם הבנתם ממנו או שרק אתה? אני ואחותי גדולה. אבל אנחנו בסופו של דבר גם סיפרנו את זה בשער. זה היה אישו מאוד גדול. עכשיו אבא שלי הוא בכלל אדם נוקשה מאוד. אפילו הייתי לפעמים חושב עליו כאדם אכזר. משהו אכזרי כזה מאוד נוקשה, הוא אף פעם לא היה משחק איתנו, אף פעם לא היה מביע איזשהו רגש, שהוא לא רגש של כעס או של אכזבה. אבא מאוד מאוד קשה, שגם באמת היה נמצא בתנאים קשים, אבל אנחנו בתור ילדים לא הבנו כך את המקום שלו. אנחנו גדלנו בצורה קשה. הוא היה כל מיני עסקים, הוא קנה עסקים, מכר עסקים, כמה עניינים.
הייתה לי ילדות קשה. בעיקר עם זה שהבנתי שאמא שלי החליטה לסיים את החיים שלה, הייתי מאוד קשור לאמא שלי. היה מאוד קשור אליה. כשאתה אומר ילדות קשה, תתאר קצת, תשפיע על איך שהיית בבית הספר, היית תלמיד טוב לפני כן, מה קרה אחרי? אני לא הייתי תלמיד מצטיין, לא הייתי תלמיד גרוע, הייתי בינוני כזה. מבחינה חברתית לא היה לי טוב, תמיד היה לי איזה שם. הרגשתי שמסתכלים עליי קצת כמוזר, אני באמת הרגשתי מוזר, הרגשתי באמת כזה יודע שאמא שלו התאבדה. אהבו לי כל מיני מחשבות שבעצם אולי אני אשם בזה, אולי היא התאבדה בעצם בגללי. ההתאבדות הזאת הייתה מאוד מפתיעה, כי אחרי זה כשלמדתי יותר את הסיפור והבנתי, לא היה לי איזשהו דיכאון או משהו כזה, לפחות לא סיפרו לי על דבר כזה. פשוט קרה כרעם ביום בהיר. אני מרגיש שההתאבדות הזאת בעצם התוותה את כל החיים שלי מאז ועד עכשיו. כל הסביבה שבה הייתי בכל קשר שהיה. מניח שזה מאוד קשה גם לדבר על זה, אני לא יודע אם אני האדם הראשון שדיברתי איתו על זה. אני מזכיר שאנחנו פה ככה ברעיון ראשוני, אז למרות שאני מרגיש שהייתי רוצה קצת לשמוע יותר, אנחנו נעבור קצת יותר כלליים, אז לא נפתח פה את הכל, לצערי. זה שכשאתה אומר השפיע לי כל דבר, תתאר קצת מה עבר עליך. אז זהו, הבעיה האמיתית היא שאני לא אבא טוב לבן שלי. זה הבעיה. הבן שלי זקוק לי. זקוק לאבא שיהיה חזק, שיהיה יציב, שיהיה שמח. אני לא יכול להיות כזה בשבילו, וזה אוכל אותי כאילו אני כבר בסיפור אבוד. אבל הבן שלי הוא צריך אבא טוב. ואין לי את המשאבים להביא לו אבא מטובה. אני לא רוצה שיקרה לו מה שקרה לי. אבל אחרי 3 שנים של זוגיות אנחנו התגרשנו. כי מעניין, כי בדיוק כמו החברה הראשונה שלי אמרה שאני תלותי, שאני מפתח בתלות, שאני כל הזמן נשען עליה, שיש משהו חונק בקשר שלי איתה. והיא צדקה. היא צדקה. צדקה? היא צדקה. שמה? שאני... תראה, זה הגיע גם למצב שלא היה בינינו אפילו משיכה. לא גופנית ולא נפשית. כאילו זה היה סוג לשני אנשים שגרים ביחד. אבל לא הרגשתי רצון לקשר. וכשהיה לי רצון לקשר, אז הייתי עושה את זה בצורה מאוד... הייתי נופל עליה. ממש נופל עליה. והיא לא יכלה להכין את התנודות האלה. לא יכלה לקבל אותי. באמת קשה לקבל אותי. ובאופן כללי אני... רוב הימים שקוע במחשבות שהן מדכאות אותי. ככה אני מחפש דרך, כמו שאמרתי לך, אני יכול להצליח בכל דבר שאני רוצה. אם יש לי מטרה מוגדרת, אבל בכל מה שקשור לעצמי, הצלחה לגבי עצמי, אני לא מצליח בכלל.
לא מצליח לעזור לעצמי. זאת הסיבה שבאתי לכאן. אתה רוצה מה? אני רוצה להתארגן בצורה כזאת שאני אהיה אבא טוב ליובל. שמה זה אומר להיות אבא טוב? להיות אבא יותר שמח. להיות אבא שיכול לקחת את הילד שלו לבילוי וליהנות באמת בבילוי הזה, ולא לכעוס כל הזמן, ולא לגרום לילד שלך להצטרך להתמודד עם כל מיני מצבים לא נעימים שאבא נמצא באיזשהו דכדוך או משהו כזה. זה מה שאני רוצה. אתה רוצה להיות יותר שמח? כן. לא להיות בדכדוך? כן. אפילו לפחות להפחית את הדכדוך, או לתת לי איזשהו חבל לתפקד קצת יותר טוב. הלוואי וזה יהיה הרבה יותר טוב. סיפור שלך, כמו שאמרתי קודם, הוא לא פשוט לדבר עליו, לא פשוט לשמוע אותו. היו הרבה דברים שיכול להיות ששווה לדבר עליהם יותר. לא יודע עוד כרגע להגיד לך במדויק לאן אנחנו הולכים איתה, אנחנו ככה נעשה איזושהי הערכה בתוך הצוות ונחפש את הטיפול הכי טוב בשבילך. אוקיי. אני חושב שזה, למרות שזה לא הפעם הראשונה שפנית לטיפול, אני חושב שאתה עושה את הדבר הנכון.